איך היו הגירושים שלנו? האויב גר איתי בבית. חשבתי עליו שהוא השטן בהתגלמותו. איזה גבר נאמן אתה. זה שקר הכי גדול ששמעתי בחיים. עד שאני לא רמסתי את הבן אדם, אני לא אירגע. נועה, החיים שלי, מה הכל בשבילך. ברוכים הבאים לסוף העולם. הם יעשו את כל זה בלי לראות אפילו שקל אחד מהפרס. כי הפרס המיוחד לא ילך אליהם, אלא למישהו אחר שבשבילו הם יהיו מוכנים לעשות הכל. מיקה ואלה זה בשבילכם! הילדים שלהם. אמא! הם גם אלה שיהנו מהפרס. קרן בסך 1,000,000 שקלים שתשמר בעבור הילדים עד שיהיו בני 18. אין לי כוח, אני בורש! אין לי כוח, אני לא מסוגלת! התעלפה! האי הזה חשף משהו שלא הכרתי בה. אתה יודע שאתה מעריך אותי היום הרבה יותר מפעם. אנחנו לא זוג, כי אנחנו התגרשנו. אני חושב שהתוכנית הזאת או שהיא כן תביא אותנו להיות חברים יותר טובים, או שנהיה האויבים הכי גדולים.